עכשיו רק, אבל בואו נבין את הרעיון. הרעיון הוא, התהליך זה לקחת נייר, ואם אין לך כסף לנייר, אתה יכול לחסוך כסף לפגישה איתי, ולשבת, ואני אספק לך את הנייר הרשמוני, ולשבת ולנתח, כי זאת העבודה. לשבת, לנתח, אחת ולתמיד שיהיה בראש, למה אני לא רוצה את זה? לשבת לנתח, זה, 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 עד שבסוף תבין מה עובר לך בראש. ודרך זה, אתה תוכל בסוף להגיד זה טוב, או להגיד זה לא משנה, או מה שזה לא יהיה. אתה מבין את האסטרטגיה, אתה מבין את החשיבה? אני מבין, אני מבין. העניין הוא שאני לא מאמין בזה. אתה לא מה? לא מאמין. לא מאמין בזה. אני אגיד לך משהו? כן. אל תאמין לי. מבחינתי אתה יכול להמשיך לסבול. אני מחשיב עם העסקה, זה הפתרון. ואין בלתו. זהו, אל תאמין. אתה לא חייב להאמין. מבחינתי תגיד... מבחינתי... לא, בסדר. לא, אנחנו גם לא עושים את התהליך בשעה הבאה. אני רוצה... בסדר, אבל... אני מדבר איתו על התהליך כתהליך. לא, אז מה? אני מדבר איתו על התהליך כתהליך. התהליך כתהליך, אני אומר לך שאני סיימתי את התהליך, ואצלי הוא עבד. לא יודע מה איתו, לא יודע. אני אומר לך, לי, אני סיימתי, עבד. זהו. אתה יודע שניסית הכל חוץ מזה. יש משהו שעוד לא ניסית? מדיטציות אולי, לא יודע מה. חשיבה חיובית. תראה, כיפה כבר אני מה ששמת, אז אולי לא חזרת בשביל. כיפה, אבל איזה עבודה, תראה. אחר אני חושב, אני אצל אותך, אני רוצה לאכול מיסטיק חזיר עכשיו, אני אגיד לך אין בעיה. איך אתה מדבר? איך אתה מדבר? אני באמת, אני לא מתעצל בכלל. טוב, טוב, סתם. מה שאני בא להגיד, זה שתקשיב. לא משנה מה יקרה לך, יש דבר אחד שאתה יודע. אתה יודע שעוד לא ניסית את השיטה של אליעד כהן. אני צודק בזה? נכון. את זה לא ניסית, לא בדקת עד הסוף, לא אמרת, אני עכשיו מפצח מה קורה לי בראש, למה אני לא רוצה למות? למה אני לא רוצה חוסר אונים? למה אני לא רוצה כאב פיזי? למה אני לא רוצה פחות ליהנות? אז עכשיו אני שואל... לא פיצחת את זה. אני יכול לשאול לך שאלה? כן. אתה, בקופה, חוזר על העניין הזה של 100% הצלחה. בסדר? בשביל שיהיה 100% הצלחה, צריכה להיות עובדה אחת. עובדה אחת? מה צריך? אבל להוכיח הצלחה. אתה אומר שיש לי 100% הצלחה, אני רוצה לראות... אוקיי. הנה, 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 אני, לא מספיק לך? לא. אני, מה? למה לא? עזבי מי עוד אחד, מה זה עזור לך? בואי לי, תשמע, בואי נה, אבל למה זה כל מה שהוא אומר? אז אני אומר לך ש... בואי נבדוק את זה. אז הנה, אז אני אומר, אז אני אומר. אני אומר, אני אומר. אז אני אגיד לך, תאמין. לא, נגיד, הנה, אני אומר, הנה, אני אומר, אני אומר. ובאמת חשוב אם מישהו אחר יצליח לעצמך. אני אומר לך, אתה בעיה. כי בעולם המטומטם שאני חי בו, בסדר, בעולם של האנשים הפשוטים והמטומטמים שהם מאמינים. אבל אם היית מאמין למה שאתה אומר עכשיו, בעולם המטומטם שלך, זה היית אומר, מה שאני אומר זה טמטום, ואתה מקשיב לך. לא, מה זה משנה בכלל? מה זה משנה בכלל? קודם כל, עובדתית אני פה, עובדתית אני פה. תגיד לי, מה אתה מסבך דברים פשוטים? אני אומר לך, יש 2% הצלחה. מה זה משנה? 0.5% הצלחה. אתה יש לך בעיה ש-100% אין לך פתרון, ויש מישהו שאומר, יש לי 0.5% הצלחה. מה אתה אומר? אתה אומר, יש לי 0.5% הצלחה. אבל אני לא אומר, על מה... יש לי שאלה, אתה סובל, יש לי שאלה, תעצור. אבל אתה מתווכח סתם, כי אני באתי לשאול אותך. אני לא באתי לשאול אותי. אני בא לי להתווכח איתך סתם. עכשיו תקשיב, בוא תקשיב. אתה אומר שאתה מרגיש סימפטומים של התקף מחושים. עכשיו, זה גורם לך להרגיש רע, נכון? יש לך דרך להתמודד עם זה שזה גורם לך להרגיש רע? לא. לא. יש לי דרך. מה הדרך? או שאני לוקח כדורים. אוקיי. אוקיי, הדרך הזאת מספיק טובה לך. או שאני יושב על זה, ואין לי פחד. זה עובר. או שלא. מה? או שזה עובר, או שמחייגים להפסק. דתי זה, או שלא חוזר, אבל תמיד זה עובר. בסוף, בסוף זה עובר, מקסימי יעביר אותך מפה. עכשיו תקשיב, עכשיו תקשיב. עכשיו, זה מספק אותך? לא, אתה מספק יפה. עכשיו, אני טוען שיש לי שיטה שהיא 1% הצלחה. אבל אם אתה עושה אותו, יש 1% שאולי זה לא יצליח יותר. אז אתה לא מוכן לנסות אותה? אז מה זה משנה אם אני אומר 100% או 1%? בשביל 1% שווה לך לנסות. מה אכפת לך שאני שאלתי אם זה 100% או לא? אז אני אראה לך שזה לא משנה. אז אני אראה לך באותו מיר, באותו מישהו. מהצד שלך זה לא אמור לעניין אותך. מהצד שלך בא בן אדם אמר לי דרך שעוד לא ניסיתי אותה. בוא ננסה אותה. מה אכפת לך אם זה 1% אם ניסיתי אותה? איתן, אני פה מוכן. בסדר, אז למה שאלת? אז למה שאלת על 100%? אני אגיד לך למה, כשאתה אומר... אני רוצה לתת לו את המוטיבציה שהוא יושב עם עצמו וגם לך, ואתה תחליט, אני בוחר ללכת בדרך הזאת.
שזה אומר, אתה ניסית את כל השיטות. לא, אני אין לי בעיה עם זה. אני אומר, בואו, שאלית את זה, בשביל מה הוויכוח? אני אסביר לך, אני אסביר לך בשביל מה הוויכוח. קודם כל, זה לא ויכוח, זה דיבור. כל ויכוח שלך. דבר שני, כשאתה יצאת להפסקה, אז אני אמרתי שאנחנו בכלל בדרך להפסקה. אנחנו רק עכשיו מושכים, ואנחנו אחרי ההפסקה נעשה את החפירה. אנחנו עכשיו לפני ההפסקה, אני רוצה להסביר לו את הקו החשיבה. אחרי ההפסקה אנחנו ננתח למה הוא מפחד למות. בסדר? אנחנו כרגע רק, אני רוצה לתת לו את הדרייב, שהוא יבין שיש פה סיסטמה שהוא ינסה אותה עם עצמו בבית. או שיבוא אליי, ואני כאילו רוצה ליחצן את הדרך. כי זה לא, אני לא באמת חושב שאחרי השעה הבאה שאני אשב יתפו, הוא לא יפחד מהמוות. אני לא באמת חושב את זה. אני חושב שזה יפתח לו כיוון להתבוננות. אתה מבין מה אני אומר? אני לא חושב ש... אז מה אתה חושב ש... בוא נגיד שאחרי אני... אני חושב שאתה צריך להתחייב, אתה צריך להתחייב לעצמך לתהליך, להקדיש יותר בתהליך. לשבת לעשות את הניתוחים האלה. פעם אחת לשבת, לא רוצה למות. למה? כי... כי אני אחת אחרי צריך לעשות ניתוח מעקפים. מה זה תשומה המטופשת הזאת? אז מה אני אעשה ניתוח מעקפים? לא, כי אני לא רוצה את הכאבים של ניתוח מעקפים. למה אתה רוצה את תשומה המטופשת? כי זה לא אומר כלום. כי זה כמו להגיד, למה אני לא רוצה לקבל התקף לב? כי אז יש מולי שולחן. מה אכפת לך של שולחן? כי זה לא שורש הדבר. להגיד, כי אני אצטרך לקחת תרופות, זה לא אומר כלום. אז אתה גם צריך להמשיך לאכול. אז מה זה אומר? הבעיה שלך היא לא בזה שאתה צריך לקחת תרופות, היא בזה שאתה מפחד שאתה ניקח את התרופה לא נכונה ותמות. אוקיי. תמיד תתחיל להיות סדר בראש, יהיה לך ראש מסודר. מה קורה בראש? יהיה לך מסודר. ואז אני ימות, ואז אני אסבול, ואז יהיה לי כאבים. לך לשורשים. טוב, עכשיו נסע.